אנו חוזרים כעת למשפחת טלבוים הצעירה בירושלים. כאן, ברחוב סן מרטין בקטמון שבירושלים, נולד אבא 4 שנים אחרי דודה נורית ושנה לפני דוד נועם. שנת 1968 הייתה שנת מעברים למשפחה. לאחר הולדתו של אבא, מכרו סבא דוד וסבתא אסתר את המשק ועברו לכאן, ברחוב הנלביץ' בירושלים. באותה שנה, כשאבא היה בן חצי שנה, עברה משפחה לביתה הנוכחי, ברחוב הבנאי 36 בירושלים. אחד הזיכרונות המוקדמים ביותר של אבא, נשאות ארוכות שבהן שהו כאן במקלט במלחמת יום כיפור. שידורי ישראל מירושלים, שלום רב. הנה החדשות, דובר צה"ל מודיע כי החל בשעה 2 אחר הצהריים. עד כשבועיים לפני המלחמה, היה סבא יעקב במילואים בתעלת סואץ. הוא מספר שראה את המצרים מתאמנים על הריסת סוללות החול באמצעות זרמי מים, והתריע בפני מפקד החטיבה. מפקד החטיבה התעלם מהאזהרות, וטען שפרופסור הנודניק מטריד אותו. סבא, חבל שלא הקשיבו לך. אולי אם היו עושים את זה, המלחמה הייתה נראית אחרת. לאחר המלחמה כתב סבא את הספר הראשון שלו, שריון ולב, על חטיבת המילואים במלחמה. את רוב זמנו סבא העביר באוניברסיטה. עם השנים הוא נהיה פרופסור לספרות באוניברסיטה העברית, אבל הוא לימד בעוד מקומות, כמו בסמינר למורים דוד ילין, שבו למדה סבתא איילת להיות מורה. זהו הדוקטורט של סבא, 600 עמודים, שאותם הוא כתב במכונת כתיבה. כאן, בבית של סבא, יש אלפי ספרים, וסבא קרא את כולם. אי אפשר לטעות בזה שאני הנכד שלו. סבא גם כתב הרבה ספרים, ואני מקווה שימשיך לכתוב. אבל סבא, תוסיף קצת מתח. סבתא איילת ראתה את ההוראה כייעוד. כאן, לא רחוק מכיכר שבת, בבית הספר לבנות למל, למדה סבתא איילת דורות רבים טבע ומדעים. סבתא הייתה מורה נערצת. תלמידות רבות שמרו את הקשר שנים רבות אחרי סיום הלימודים. אחרי מספר שנים כסגנית מנהלת האוניברסיטה העממית, הגיעה לכאן לאולפן העולה שאותו ניהלה. כאן היא לימדה עברית עולים מבוגרים, סבים וסבתות, כדי שיוכלו לדבר עם הנכדים שלהם. בשנת 2001 נסעו סבא וסבתא לשנת שבתון בפילדלפיה שבארצות הברית. אנחנו נסענו לבקר אותם בשבועות 2002, זו הייתה הפעם האחרונה שראינו אותם. לסבתא איילת היה קשר עמוק במיוחד לתנ"ך. באותו ביקור הקריאה לי ולאייל את הספר האהוב עליה ביותר, מגילת רות. כולם מספרים לי שהתכונה שהיחדה אותה הייתה אהבת האדם, ושתמיד דנה אנשים לכף זכות. חבל שלא זכיתי להכיר אותה יותר. ועכשיו טיפה על אבא. אבא למד בבית הספר הממלכתי הדתי בבית הכרם, והלך לצופים הדתיים, למרות שלא התמיד במיוחד. זה היה בית הספר שלו בכיתה ב', ואחר כך היה הצריף של הצופים. כשהיה בן 10, הוא נסע עם כל המשפחה לשנה בבוסטון בארצות הברית. הוא ראה שם הרבה אנשים עשירים, למד לכתוב תפוחים, ולמד אנגלית. לאחר לימודים בבית הספר התיכון הדתי הימלפרב, והתודה לפיזיקה, התגייס סבא בשנת 88 לצבא, ובמסגרת מלחמת המפרץ קיבל את פרס ביטחון ישראל. אף אחד לא יודע למה, אפילו לא אמא. הנה תמונה עם הנשיא הרצוג, שר ביטחון והרמטכ"ל. אני לא בדיוק יודע מה אבא עושה בעבודה, אבל מאז שהשתחרר, וגם לפני כן, כבר 20 שנה שאבא נוסע הרבה לחול, ובגלל זה יש לנו הרבה פילים ושוקולדים. נחזור למשפחת עזרא. עזבנו אותם אחרי החתונה כשהם לומדים רוקחות במונפליה שבצרפת. בתום הלימודים הקימו נונו וסבתא בית מרקחת בכפר קטן באזור, בוז'ו. בצרפת נולדו ויטו, ז'אק ויוסי. לאחר שהשכנה אמרה בשמחה לסבתא שכשיגדל הבן שלה הוא יתחתן עם ויטו, הבינו סבתא ונונו שיהיה להם קשה מאוד להמשיך להיות יהודים בצרפת, ועלו לארץ. דרך אגב, כדי למכור את בית המרקחת הם היו צריכים תירוץ. נונו סיפר לשלטונות שיחידות של המשטרה הצבאית הישראלית והמוסד בעקבותיו על עריקות. חודשיים לאחר שאמא נולדה, ב-1971, לקחו נונו וסבתא את אמא בפניה, סלסלת קש, ועלו לארץ. לא תאמינו, אבל הם טוענים שאמא הייתה שקטה מאוד. לאחר מספר חודשים אצל ההורים של נונו, עברה משפחת עזרא לכאן.
לבית ליד המצבה בבת ים. ב-1972 פתחו נונו וסבתא את בית המרקחת עזרא ברחוב בלפור. לפני מספר שנים הם הזכירו אותו, אבל השם נשאר. שם מנצח לא מחליפים. בהמשך הגיעו נונו וסבתא לבית הזה, בלפור 104 בבת ים, וכאן הם גרים כבר כמעט 40 שנה. זה צ'ימידן. צ'ימידן! נונו הגנן של הבניין. אפשר לראות זאת גם מבחוץ וגם מבפנים. במקביל לעבודה של נונו בבית המרקחת, הוא החל לעבוד כגזבר בהסתדרות הרוקחים. תפקיד אותו הוא ממלא עד היום, כ-30 שנה. נונו השתתף במלחמת לבנון, והקים בית מרקחת בבינצ'בל. בטח יותר טוב מכל בית מרקחת אחר בלבנון עד היום. לסבתא רוזלין היה קשה בהתחלה. עברית שפה קשה. הישראלים ברברים, אין אפילו חיתולים חד פעמיים. הכי קשה, ההורים רחוקים. אבל זה היה זמני. את מה שאין, מביאים מצרפת. וסבתא התאהבה בארץ ישראל. 8 שנים לאחר עלייה לארץ, ב-1979, נולד הצבר היחיד במשפחה, דוד גד. את ההתמחות בהורות היא עשתה עליו. בגלל זה היא כל כך טובה היום. דוד גד כנראה למד ממנה, וטיפל באחיינים בכל הזדמנות. הוא היה מנקיב אותנו לכתפיים, לקח אותנו לפנקים ולסניף, ולא הרשה לאמא שלנו לגור בנו גם כשהיה צריך. חבל לי מאוד שלא זכיתי יותר להכירו, אבל אני משתדל ללמוד עליו וממעשיו. טוב שילד אחי נקרא על שמו. ועכשיו, טיפ-טיפה על אמא. כשהייתה אמא ילדה, תמיד בכתה כשהסתכלה על התמונות של עצמה. היא הייתה מאוד עצובה להיות לבד בתמונה. אמא סדרה מחדש את סדר העדיפויות, ומצאה שבני עקיבא במקום הרבה יותר גבוה מבית הספר. אמא תמיד אהבה לנסוע לחול. בילדות היא נסעה הרבה לחופשות אצל פאפי ומאמי, וכשבגרה נסעה אמא להדריך מחנות קיץ. ועכשיו היא נוסעת לפעמים מעבודה ולפעמים לטייל עם אבא בחול. אמא עסוקה כל הזמן בפעילויות ציבוריות. מדי פעם אנחנו מוצאים אותה בעיתון ומגלים עליה ועלינו דברים שלא ידענו. בשנת 1994 אמא ואבא התחתנו. אני כמובן מאוד שמח, אבל זה שלא הייתי בחתונה די הגז אותי. בכל זאת, אף פעם לא הייתי בחתונה. האירוע הכי חשוב בחיי המשפחה זה כמובן שאני נולדתי. זה היה בשנת 1998, 2.5 אחרי אייל, ומספר שנים לפני צמד הג'ינג'ים, אלעד ואיילת. אבל כמו שאתם רואים אותי היום, אתם לא רואים רק אותי. כשאתם מסתכלים עליי וגם עליכם, אתם יכולים לראות את העיניים הכחולות ואהבת האדם של נונו וסבתא איילת, את אהבת הקריאה של סבא יעקב וסבתא רוזלין, את אהבת הארץ של סבא ז'ק וסבא דוד, את היהדות העמוקה של סבא יוסף ופאפי, את הבישולים ואהבת המשפחה של סבתא רחל ונונה, ואת התרבות והמוזיקה של סבתא אסתר ומאמי. אתם רואים אצלי ואצלכם את התרבות של עיראק, מצרים, אלג'יר, צרפת, פולין ורוסיה. ובעיקר, אתם רואים את היהודי שיכול היה לצמוח רק פה בארץ ישראל, מכל הדורות הקודמים ומכל התפוצות שמהם התקבצנו. לדעת האחרים, זה אולי קצת מסע כבד בשביל ילד בן 13, אבל אני מקווה שאעשה אותו בהצלחה, ואצליח לתרום גם משלי לשרשרת הארוכה הזאת. שם אותנו כאן, שם אותנו כאן, בארץ הזאת, גורל אחד, שם אותנו כאן, שם אותנו כאן, בארץ הזאת, ניסינו לברוח, ניסינו לשכוח,
זה צ'ימידן. צ'ימידן! יואו, צ'ימידן! ניסינו לפרוץ